מה? תפוס אותו. תפוס אותו. זבוב? איפה זבוב? איפה זבוב? איפה זבוב? איפה זבוב? סבבת? אני מסבב. איפה זבוב? פונץ', איפה הוא? מה זה? זבוב? איפה זבוב? איפה הוא? פונץ' יותר גבוה. נו, תפוס אותו. אנחנו מצלמים את פונץ', אנחנו רוצים לשלוח אותו לקרקס. נו, תפוס אותו. וואו, וואו. שברת רגל. קיבלת מכה ברגל. איך אתה לא תופס אותו פונץ'? אני לא מבין אותך. וואו, וואו. איזה כלב. הוא מחליט.